הרבה בעתיד שלהם, חבר'ה צעירים עם הרבה מאוד פוטנציאל. ואנחנו עוברים כבר אל הקרב הבא, והיא הקרב בין ישראל מוטולה לבין דותן בר קליפה. כן. לראות את המאמן אבנר שלום. אפשר לציין מאחורי החבלים, כן, התדריכים האלה, כמה הם חשובים? מאוד מאוד חשובים, הכנה טקטית, מנטלית לפני הקרב, כמה מילים בין הקשר של המאמן לתלמיד. אנחנו רואים את אבנר שלום, יושב ראש הליגה המקצוענית. בוא עכשיו תתייחס אל הריקוד הזה והטקס. כן, כל מכון מייצג אותו ריקוד שונה שנותן למתאגרף להיכנס לזירה ולהתחמם בריקוד התאילנדי, להירגע, להיות מרוכז לפני הקרב. אז הנה הגונג, והקרב הזה בעצם נפתח במשקל 67 קילוגרם. דותן בר קליפה מקריית אונו מול ישראל מוטולה מהרצליה. משקל עולה, וזה אומר שהמסה גם עולה. כן, חבר'ה עולה למסה של המכות. כן, נכון. החבר'ה האלה מאוד חזקים, מאוד מוכשרים, בעלי ניסיון רב בזירה. אנחנו רואים במכנסיים הכחולים את ישראל מוטולה, תלמידו של אבנר שלום. כן, הקרב מתחיל בקצב די נמוך. מה בעצם המתאגרפים עכשיו מחפשים לגלות על היריב שלהם? מחפשים לזהות הגנה, מחפשים לראות פתחים שהם רוצים לתקוף אותם. כן, סיבוב של גישושים. גישושים, אבל אפשר לראות שם כבר את ישראל מוטולה שמראה סימנים קצת יותר לוחמניים מאשר דותן בר קליפה. תזמון יפה של דותן למכת ג'ב. אנחנו כבר רואים שהסיבוב הזה נכנס לקצב, אפשר לשמוע גם את הקהל מתלהב מהעניין הזה. כן. שופט הזירה קצת מרפא מהם ומחזיר את הקרב לתוך הקצב שלו מחדש. הרבה עבודת רגליים הפעם. דותן נראה קצת יותר רגוע, לא מחפש להוציא יותר מדי מכות, לא לבזבז כוח, לשמור את הכוח לסיבובים. אפשר לראות גם את ארז לוקוב שם שנמצא מאחורי החבלים, המאמן של דותן. זה היה הסיבוב הראשון. הרבה העניין הזה מושך ברחובות, הגיצים היו שם מלאים עד 0 מקום. רועי אייזלר, משהו גם על ההפקה של האירוע הזה. אוקיי, להפיק אירוע שכזה ולתאם בין מספר רב של מכונים מכל אלפי אומנויות הלחימה, דבר שהוא לא פשוט. אנחנו משתדלים לדחוף את הענף לשיאים בינלאומיים, ואנחנו בדרך הנכונה. אנחנו רואים את אבנר שלום נותן טיפים אחרונים לפני היציאה לסיבוב השני. הסיבוב השני הזה לדעתי הולך קצת להתחמם. כמו שאנחנו רואים, הקרב הזה, בניגוד לקרב הקודם, מתנהל באמצע זירה. קרב שנקרא בשפה המקצועית פאונד טו פאונד, מכה למכה. חבר'ה מעדיפים לשמור על הטווח הבינוני. המפינה הזאת לא נותנת ניקוד. שי אופיר, השופט הראשי, השופט הזירה בעצם, מיד ניגש, מעורב מאוד השופט במה שקורה שם. כן, שי אופיר שופט מנוסה, משתתף כבר לאורך שנים באירועים של הקרבות הלחימה בישראל. אנחנו רואים שהחבר'ה מעדיפים לשמור על הטווח הבינוני, כמו שאמרתי. אנחנו לא רואים קרב של יותר מדי ברכיים. מה שישראל מוטולה כרגע עשה זאת הטלה אסורה. אסור באגרוף תאילנדי לתפוס את הצוואר ולהטיל על הצד. קיבל אזהרה. ישראל מוטולה דחק שם לחבלים את דותן בר קליפה, אבל דותן נחלץ מהעניין הזה בינתיים. כן. אנחנו רואים את דותן משתמש בבעיטה שנותן ניקוד מאוד גבוה, בעיטה שנקראת מידל קיק, בעיטה לעבר הגוף, בעיטה מאוד אופיינית באגרוף תאילנדי. דותן בר קליפה שם מרים את הידיים, למרות שישראל מוטולה נראה לי שהיה הרבה יותר תוקפני ממנו בסיבוב הזה. לדעתי דווקא הסיבוב היה די צמוד, כמו שאמרתי, מכות הרגליים נותנות ניקוד יותר גבוה, ורואים שדותן למעשה ממשיך לבעוט ומוציא נקודות עם ניקוד גבוה יותר. אנחנו בתוך הסיבוב השלישי. הנה עכשיו הרבה יותר נמרצות מצידו של דותן בר קליפה. כן, דותן עובד קדימה עכשיו, סוגר.
לא ראינו עבודת ברכיים בשני הסיבובים הקודמים. רועי אייזלר, עכשיו אנחנו רואים עבודת ברכיים. כן, יש כמה סיבות, לפעמים החבר'ה מעדיפים להשתמש בברכיים גם בגלל סיבות עייפות. אפשר לשמוע ברקע את הצעקות, טיבט לו בראש, ורואים שהוא מנסה לבעוט לו בראש. כן, בעיטת אייקיק ברשימה מאוד של דותן, פספסה בכמה סנטימטרים. אנחנו רואים את ישראל מוטולה טיפה מתעייף. מתעייף, ממש נופל עכשיו אל המזרן. שי אופיר עכשיו הולך אליו לספירת חובה? לא, עדיין לא ספירת חובה. חבר'ה קצת עייפים, לקראת הסיבוב האחרון. רואים קצת את האיטיות במכות של ישראל מוטולה, דבר שמעיד על העייפות שלו. שוב נזכיר, ישראל מוטולה במכנסיים הכחולים, דותן בר קליפה במכנסיים השחורים, וישראל מוטולה מצליח למצוא הרבה יותר פעמים את הפנים של דותן. כן, הגנה לא כל כך טובה של דותן, הידיים שלו קצת למטה, אבל רואים שלבחור יש ניסיון, תנועה די טובה, והוא מצליח להתחמק מהמכות של ישראל. עוד כניסה שם לפנים של דותן בר קליפה. הסיבוב הזה, רועי אייזלר הולך לכיוון של ישראל מוטולה. לדעתי דווקא הולך לכיוון של דותן. לדעתי הבעיטות של דותן מנקדות סיבוב יפה מאוד של דותן. היה נותן לו ניקוד יותר גבוה אם הוא לא היה נופל עם ישראל מוטולה ביחד. עוד כניסה אחת לפנים של דותן בר קליפה לפני שהגוג נשמע, ועכשיו השניים מתחבקים. היה קרב הוגן מאוד, קרב טוב מאוד. קרב הוגן מאוד, קרב צמוד מאוד. החבר'ה היו נחושים לכל אורך שלושת הסיבובים. לדעתי דותן בקרליפה יזם התקפות בעלות ניקוד גבוה יותר. הנה עכשיו אנחנו רואים בהילוך חוזר דווקא את ההתקפה של ישראל מוטולה. עוד התקפה אחת, דותן בר קליפה מנסה להחזיר לו כאן בבעיטה, אבל ישראל מוטולה דוחק אותו אל החבלים. ועכשיו נלך אל ההכרעה של השופט. גם כאן שוויון. מה הולך כאן היום רועי אייזלר? הרמה פשוט זהה. כן, הקרב היה די צמוד. לדעתי מגיע לחבר'ה, עבדו קשה כל הקרב, חבר'ה מאוד כישרוניים, נראים קצת עייפים, אבל אנחנו בטוח נשמח לראות אותם בהמשך. נחום ביגר מהאגודה למלחמה בסרטן.